מה קורה אנשים, מה נשמע? אז התחלנו ולוג חדש, אנחנו בפיתוח ו... בגלילות, נכון, סליחה, וואה, אני רגיל להתחיל את הוולוגים בפיתוח. אז אנחנו בגלילות עכשיו, כרגע עברה ג'יקלס ברבוס, לא הספקתי לצלם, אבל כנראה זה אומר שיהיו דברים מרתקים היום. אז יאללה, מתחילים! אני נדרוס את ניר. אני לא מאמין! יואו! איזה, וואי! לא, אתה התייחסב! אבל אתה מדבר על מוגים, אחי! אחי, הוא עשה ברנה, חצי ברנה בהתחלה, ואז דפק דריף יחד עם ברקס. איזה יופי, איזה יופי! חולה על הרנטיק הזאת! איזה מטורפת! יואו! הלמבורגיני השחורה שאני כמעט ולא רואה כרגע נפק לחיצה חזקה כל כך, יו! תשמעו, ה-4C זה פשוט יצירת אומנות על גלגלים, גם בצבע שחור, זה לא צבע שכולם היו הולכים עליו, אבל בצבע שחור היא נראית אכזרית ויפה באותו זמן. קשה להסביר את זה, אבל כן. הייתי אומר שהייתה כאן קצת עבירת תנועה, אבל... טוב. וואו, הקורבט הזאת כל כך יפה. אני לא חולה על אספנות, אבל הקורבטים שהם אספנות אני ממש אוהב, היא נהיית ממש טוב. אני לא בטוח אם זה C1 או C2, כי אני פחות מבין באספנות ואני פחות מזהה. וואו, יותר מחצי שנה שעוד הייתה לי מצלמה כאילו מחורבנת, ופתאום הנה, עכשיו אתם רואים את זה כמו שצריך משהו. סוף סוף אני רואה את הפורטופינו, אני כל כך הרבה זמן מחכה לראות אותה ולא ראיתי אותה, וסוף סוף אני רואה אותה פנים מול פנים, ווואו, איזה יפה היא, עם הגג השחור ביחד עם הצבע האדום, זה הולך מדהים, אני אוהב את הרכב הזה, הוא נראה כל כך יפה וסוף סוף אני רואה אותו. טוב, אז אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק, אם לא אהבתם את הסרטון, גזגזו. יש כאן את ה-R8V10 של בלו, אבל אנחנו נכנסים לרכב מיוחד יותר, של אלון ונטורה. שלום שלום. מזדה 3, לא משופרת, לא כלום, אבל הצלם תותח. תיכנסו לעמוד, יש כאן עמוד אינסטגרם, כן? ברור. תיכנסו דחוף לעמוד אינסטגרם שלו, יש לו תמונות בין הטובות שראיתי, ומה זה, הגה קרבון? הגה קרבון מזויר. לא היה כל כך טוב בפיתוח, אז עכשיו אנחנו הולכים למפגש של ה-AMC. באוטובוס. אז כרגע ירדתי מהאוטובוס ואנחנו במפגש הענק של ה-AMC, הסתכלו כמה מכוניות.
אבל יגיעו בהמשך. וואי, איזה מכוניות כרגע הגיעו, GT3RS, וואי, ועוד דברים מפחידים שאתם הולכים לראות עוד שנייה, ואני רואה אותם נכנסים. אין על הקורבט C7, Z06 הזאת, היא פשוט כל כך יפה, סגול עם כל הקרבון, פשוט מדהים כל כך. דוקטור אביב, מה קורה? שלומך חמוד. הוא הולך להביא איזה רכב מיוחד, נכון? אנחנו לא יודעים מה. יכול להיות זה האופל הזאת, או יכול להיות משהו אחר? לא מגלים. והגיע ה-GT3RS הלבנה, ווואו, איזה יפה היא, תמיד היא יפה, באמת. צבע לבן זה גם יפה, אבל מה... איזה צבע יותר יפה? יצאת 991.2. עכשיו באו שתי צבעים, שחור ולבן. מה יותר יפה לדעתך? לדעתי יותר יפה השחור עם ה... נכון, הייתי בטוח איתי מרקר. עם הפס הירוק בצמיג, זה פשוט משהו מושך בזה. הייתי בטוח איתי מרקר ראשון. אני אוהב את הבוגטי שם מאחורה. הבוגטי, בואו נלך לראות. בואו נסתכלו, אשכרה כולם על הקורבט. טוב, אז כרגע הגיע גם ה... פורשה 930 סלנט נוז של אבא שלי. היא היחידה בארץ או לא? אני כן, לא מבין. עם הפנסים האלה, כן. זה פנסים לא כמו בכל הפורשים הרגילות שאתה תראה. וואו, הסתכלו איזה סיאט ליאון AMG יש לנו כאן. מונמכת בטירוף. וואי, כמו שאתם רואים, זה עם גלגלים של מרצדס AMG. נראית פשוט מדהים. מתלי אוויר נראה לי יש לה, כן, יש לה מתלי אוויר. אז כרגע הגיע גם ה-GT3 הדור החדש, RS, וכרגע יוצאת ה-GT3 RS, דור קודם. אז קצת בסה. וסתכלו, זאת מבחינתי, זאת ה-STI הכי יפה בארץ, מונמכת, עם הגלגלים הלבנים ביחד עם הצבע הכחול, פשוט מושלם, ובאמת באמת מושלמת, אין, באמת זאת הכי יפה בארץ. חתום, נעול, סגור. תקשיבו, היום יש לאנטולי יום הולדת, אנחנו לא יודעים בדיוק את התאריך, אבל היום אמור להיות לו יום הולדת. החלטנו שהיום יהיה לו יום הולדת, אז אנחנו עושים לו יום הולדת. תביאי שתיים. IMC מגשימים משאלות. מגשימים לאנטולי משאלה, אנטולי לא חגג עדיין יום הולדת. בוא נחזור לו. הנה, בלונים, הכל. אין זיקוקים? הנה, אתה תעשה בלונים כאלה. ובוא נקנה לו במתנה. זה לא מתאים, אני חושב. אחי, זה לא להביא, אוקיי? הנה, הנה, את זה תביאי לו איזה מתנה ליום הולדת. חבר'ה, יש לך מתנה, אוזניות לא עקר. סודנים, יא, לטיולים. באמת שכן. מחילה של ופל בקרם. יאה. אתה עושה לו? כן. ברור? שים פה. אם יש לי 20 ידיים, אז כן. אתה תתאמץ. יאללה, תביאי גומי גם. בואו רגע, אנחנו נתקע עכשיו את הנרות פה, אנחנו נפתח את העוגה כבר פה. אתה הולך כזה לנו? יכול להיות, כן. בואו רגע, בואו. מה?
יאללה, יאללה, חבר'ה, חבר'ה, קחו בלונים, יאללה, גוזים! בוא, טולי, לא! אמרתי לך... קומבינה! יש פה עוד בלונים. לא עובד לך, יוני. יאללה, יוני, כבר חושב. חבר'ה, אנחנו חוגגים היום יום הולדת לאיש מאוד מאוד יקר לנו. בואו. איזה מרגש אתה? תשמעו, איש מאוד מאוד יקר לנו, אנחנו חוגגים יום הולדת. יום הולדת? סליחה! היה לו לפני חודשיים, לא חגגנו לו. נגיע ליום הולדת, הוא חוגג עם כולם. ששון, היה לי לפני 10 חודשים. לא, תקשיב. הוא דאג, אנטולי נותן לי חיבוק קטן. הבנו שגם אנטולי לא חגג בר מצווה, אז... מזל טוב! מזל טוב! טוב חברים, זה הכל היום, אנחנו עושים כיף חיים ותודה רבה שצפיתם, מקווה שנהנתם. אם אהבתם תשאירו לייק, שייר וסאבסקרייב ונתראה בסרטון הבא!